סימון מתוקה ואכפתי, וחברה שלי פסיכופתית ששברה לי את היד והכניסה אגרוף. סימון היא כזאת יפיופי. טוב, לא ממש, אבל יש לה אופי. וחלמתי חלום שבו אנחנו יחד סוף סוף. איפה יחד, מאמי? במיון? לא, זאת סתם מחשבה שיש לי. משהו קטן שאני מפנטזת עליו. מחוץ לעיר, באיזה פרוור קטן. רחוק מפה, מקום נחמד וירוק. שכל הבתים עומדים בשורה וכולם נקיים ומסודרים. שלכולם יש גינה מקדימה וחצר קטנה מאחורה, וכולם נראים בדיוק אותו הדבר. אני חולמת על זה כל הזמן. רק אני, הטוסטר, המיקרו, ובת זוג מתוקה. כמו סימון. טפט על הקירות, פרקט בחדרים, ודלת עץ גדולה כזאת עם פתח לכלבים. מדיח מכונת כביסה ומגהץ עדים. ירוק לי מסביב, בית פרטי. היא תגזום כל יום את הדשא מלפנים, אני אכין לאוכל מתוך ספר מתכונים. סלון מלא בקורסאות עם בד דוחק תמים, וריח ספונג'ה באוויר, בית פרטי. הולכות לישון כל ערב כשאנחנו מתעייפות, רואות סדרה אידיוטית תחת פוך שוכבות מחובקות. ויחד נסתכן עם כמה ילדים, ישחקו תופסת תחת שמי שקיעה ורודים, כמו בז'ורנל איקאה חורף 2020. שם ב חלום יש לי מקום.